הורודוק, עיירה יהודית. המקום, פלך מולודצ'נו, ביילורוסיה. בשנת 1772, בזמן החלוקה הראשונה של פולין, סופחה הורודוק לרוסיה. בשנת 1897 חיו בהורודוק 1230 יהודים בלבד. הם היוו 3/4 מכלל האוכלוסייה במקום. רוב הילדים היו לומדים בבית ספר תרבות. כל תלמידי בית ספר תרבות. כל 3 אחי השתתפו בחוגי הספורט והיו בתנועת בית"ר. חיינו בעיירה הורודוק היו שקטים ושלווים עד פרוץ מלחמת העולם השנייה. ב-1940 הצבא הרוסי האדום נכנס לעיירתנו, כל חיינו השתנו לרעה. פתאום נחשבנו לאויב המשטר. הקשר עם חוץ לארץ נותק. אחי רפאל ליצקי עלה לארץ ישראל באמצעות תנועת הנוער בית"ר כחלוץ ראשון במשפחה, כדי לסלול את הדרך לעלייה יתר בני המשפחה. אחי מיכאל ליצקי הפליג בנייה לישראל בעלייה ב', איתר מזלו והוחזר מלב ים בריא על ידי הרוסים הביתה להורודוק. בשנת 1941 הגיעו פליטים לעיירה עם השמועות הנוראות מפולין שהגרמנים רוצחים יהודים. אני, אבי יוסף ואחי אליהו מיכאל, זה סיפרת על הבור, אני כבר חזרתי רטובה ובשחילה מתחת לגדר, חזרתי הביתה. אמא חשבה שלא האמינה, היא בכתה, איך הצלחת? אמא, אל תשאלי, היה גם גשם ואת רואה, אני הגעתי, הבאתי לחם יבש, הבאתי תפוחי אדמה, מה שהיה לה גם גבינה, ואני חזרתי בשלום הביתה. היא בכתה, אבא בכה, כולם בחדר בחור כשהגעתי הביתה. הגטו הוקף בשומרים קשוחים, וכל יציאה ממני הייתה סכנת חיים. רק התקווה והאמונה החזיקה אותנו. אמא דאגה מאוד בבוקר. בבוקר אחד העירה את כולם בצעקות. הגרמנים עם טנקים, עם כלי נשק רבים, כיתרו את הגטו ובבית באו לחסל אותנו. את המבוגרים לא יפגעו, רק בכם. ילדים, תברחו. ילדים תברחו מהר. אמא הוציאה 4 מטבעות וחלקה לי ולאחותי ראשון למיכאל ולאליהו. אני יעזרו לכם להינצל מהמוות. נשיקה אחרונה לאמא ופרידה לתמיד. אמא יצאה לי לברוח אל ביתנו הישן. אנחנו בגטו היינו בבית אחר. והבית שלנו הישן היה מחוץ לגטו. קודם היה שם מספרה ואחר כך היה המשטרה הגרמנית, שהיות שזה בית גדול ויפה, אז אחר כך הם אמרו למקום אחר. אז אני הצטרפתי לרוץ, להגיע לבית שלי, שזה 3 בתים הגטו מהבית שלי. אבל אמא אמרה, אני חייבתי לעשות. בשארית כוחותיי הגעתי אל ביתנו הישן, ומהחבר שהיה קשור לסוכה. צריך לחיות, הסטינקט דחף אותי. עליתי על יד הגג, ושם התקרבתי לחלון הקטן, ראיתי תנועות גדולות של גרמנים עם שותפיהם האוקראינים, הליטאים, והצקות והזוועות. לא יכולתי
ישבתי ובכיתי, אחר שוב קמתי והסתכלתי, ושוב ראיתי צירים מובלים לגיא ההריגה, מעשיות עם ילדים קטנטנים והצעקות, עד היום מלווים אותי, אני לא יכולה להשתחרר מהם. הרבה גופות התגלגלו על הכביש, שמעתי את החיילים אומרים, חיסרנו את כולם. כשהשתחרר בערב שקט, ירדתי לאט לאט, לא היה לי כוח לנהר. ככה הדריכה אותי. אולי, אמרתי, אולי אני אדבק, כי חשבתי, בשביל מה אני צריכה לחיות? אך מילותיה של אמא ידדו באוזניי ויעודדו אותי. אולי יש באמת עולם אחר. וכך שהייתי בנהר, שחיתי פעם ועוד פעם, מכה חזקה בסנטר, חשבתי שזה דג. אחר כך נגעתי, משהו קשה, הוצאתי כלי אביה קטנצ'יק וזרקתי מצווארי, שנורא עלה. עוד חול, כך עברו חודשים של סבל ופחד, ושנה ועוד חורף קר. את האוכל טיפלנו פעם ביום, הבקרים. באחד הבקרים נקראתי למפקד המחנה, אחזוני פחד, מי יודע מה מחכה לי, מה רוצים ממני? ברגליים עוד פעם, סוניה ליצקה, ללכת מהר בריצה. ברגליים רועדות, נחקקתי, חיכרו אותי, היכן אחי אליהו מיכאל? אמרתי להם, עניתי להם, שבטח נהרגו, אני לא ראיתי אותם מהרגע שהביאו אותנו מהורדות. אבל תכף יצא לי בראש, צריכים משהו להגיד לו בשכל. אמרתי לו ככה, אם אני אשמע, הודיע מיד, ותגיד לי לאן אני צריכה, למי אני צריכה להביא ככה, אז פתאום אמרתי, או שהוא יהרוג אותי, מי יודע מה שעשה לי? וקיבלתי מכות בגבי ובפניי והשפלוני רבות. חזרתי לצריף, וכולם ידעו שהחי רק ברחו לפרטיזנים, ואני לא. אחרי חודש חיפש אותי שוטר, והוא סיפר לי שאחי אליהו ידיד טוב שלח שלו. אחי שלח לי חבילה קטנה עם אוכל, עם מכתב קטן בעברית. בו היו מילות עידוד שבהזדמנות הראשונה יוציאו אותנו. אני חשבתי שטומנים לי מלכודת. כשחזרתי לצריף עם החבילה הקטנה, בה היה לחם קטן, דבש וגבינה, התחלקתי עם כמה מבני עירנו, אסתר. הבריחה, בחג הסילבסטר, ראש השנה לגויים, שמעתי בעד לחלום בצריף מול תחנת הגרמנים, אל תכנתם להרגוג עם בחורות מהכפר ולשקר את הגרמנים. הבנתי יפה גרמנית וראיתי שוטר מצטרף על כולם ואומר, אף אחד לא יברח, יכולים להשאיר אותם ככה, במילא בקרוב יחסלו את כולם. בלי להרהר, הורדתי את הטלאי ואמרתי לאחותי, אנחנו הולכים, הורדתי גם ממני את הטלאי ויצאנו מהמחנה. אמרתי לה, אנחנו הולכים לחפש. גם אחותי רחל בכתה, נפלה בשלט. לאן את סוחבת אותי? מררה בבכי. הייתי באפיסת כוחות. אחרי לילה של הליכה, הגענו למקום הקרוב לירח הרדוף. וכמו קמע ששומר עליי ומגן עליי. הגעתי לכפר, ראיתי באר, לידה עמדה אישה גויה, ניגשתי והיא התחילה להצטלב, ככה היא עשתה. איך את ברחת?
איך אתם שתיכם קטנות, צעירות, ברחתם? איך יצאתם אנשים עם נשק נהגים, גדולים ממכם, חזקים ממכם? והיא סיפרה לי ששני אחיי מסתובבים והם יודעים לפי השלג, הסימנים על השלג, ששניים הולכים. והם חשבו, לא האמינו שאני אצא חיה מהמחנה הזה. אז היא אמרה לי, בטח האחים שלך ישמחו שאת ברח ממחנה קרסנה עם אחותך. היה הפרטיזן היחיד בין 11 הסיירים, וכולם גויים, הוא יהודי יחיד. הוא היה סייר אמיץ לב והשתתף בהרבה פעולות קרביות, כמו פיצוץ רכבות, עמוסות חיילים גרמנים. גם אחי מיכאל היה מפקד פלוגת פרטיזנים, חיסלו גרמנים, השתתפו במיקוש רכבות, קשרים, שואפו באוויר תמיד, עודדו איש את רעהו בשפה העברית, שנזכה להישאר בחיים ולעלות לארץ ישראל. לכיוון הביצה, רחוק מאוד, לא הכרתי את המקום הזה, חשבתי לטבוע, אך הבוץ עצר אותי. מרחתי את פניי בבוץ וכל גופי היה בתוך הבוץ. ראיתי את הגרמנים מתקרבים וקיללו את הריח הנורא שבביצה, הלכו עם הכלבים מסביב. אלפים גרמנים. שוב חשבתי בדמיוני שהתפסו אותי. אחרי לכתם שמעתי קולות. פתאום אני שמעתי קולות ברוסית, פולנית, יידיש. אז יצאתי החוצה, הרמתי את הידיים ובקול בכי ניגשו עלי שני צעירים יהודים וכאן ידעו אחד נתן לי זוג מכנסיים שהיה לו רזרבה יבשים ואחד נתן לי חולצה ואחד מגפיים גדולים. אמרתי, לא יכולה ללכת באלה. אז אחד הוריד מהרגליים איזה נעליים ונתן לי וככה נתנו לי גם אוכל וחזרתי איתם ליער, לבסיס. מלחמה. כשיצאנו מהיער, לאן נלך? את מי נפגוש? אף אחד לא מחכה לנו שם בחיים. לאחר שאיבדתי את כל משפחתי, 48 איש, נאלצתי לעבור מסע נדודים נוסף בדרכי לארץ ישראל, מאדמת פולין. נדדתי ברחבי אירופה דרך הרי צ'כוסלובקיה, אוסטריה ואיטליה. הדרך הייתה מלאה מכשולים. זייפנו מסמכים, קפאנו בשלג, חצינו אגמים והרים, עד אשר הגענו למחנה ריבולי באיטליה. שם התאספו כל פליטי השואה וחיכינו, הבינו והכינו אותם לארץ ישראל. במחנה ריבולי עבדתי מורה בבית ספר גאולה. הכרתי את משה אברמוביץ' שהוא היה גם ניצול שואה ופרטיזן לוחם גיבור, שנזקקתי לעזרתו המוזיקלית בארגון מקהלה למסיבת חנוכה. משה ניגן בחצוצרה בתזמורת המחנה וגם השתייכנו לתנועת בית"ר הציונית. לימדנו שם שנינו את הפליטים עברית. משה עבד בהנהלת חשבונות והתחתנו במחנה ריבולי. כאשר שמענו שהבריטים לא נותנים להיכנס לארץ ישראל, יצאנו בהפגנות רבות נגד השלטון הבריטי. בשלב מסוים כמעט עלינו על אוניית המעפילים על שם שבתאי לוז'נסקי, אך ברגע האחרון התחרטנו. בהמשך אונייה זו הוטבעה על ידי הבריטים. למזלנו נשארנו בחיים. היה לנו מזל. בשלב אחר כמעט ועלינו על אוניית אוטלנה, אך כששמענו שהיא מלאה בנשק,
החלטנו להמתין לרגע שהעלייה תהיה חוקית. בשנת 1949, בקיץ, אחרי הכרזות המדינה, עם גלי העלייה המונית, עלינו ארצה מניות עצמאות, והגענו ב-27 בשביעי למדינת ישראל עם תקווה גדולה לחיים חדשים, והקמנו את ביתנו בעיר כפר סבא. אני שכבתי על הארץ ונשקתי את האדמה, כולם צחקו ממני. נולדו שני ילדינו, דבורה וגרי. אני עבדתי כגננת בכפר סבא, העבודה הביא לי אור בחיים, וזאת הייתה התקופה המאושרת בחיים, אחרי סבל רב שעברתי. הילדים הביאו לי שמחת לב ואור בנשמה. מי היה מאמין שאזכה למשפחה, שזה הדבר הבסיסי בחיים, אחרי ששרדתי מתוך 48 בני משפחתי.